אנחנו נמצאים ביחד בהתוועדות של חסידים מכל העולם, בקשר עם סיום של חודש ניסן. כמה פעמים הרב דיבר שבסיום של העניין, העניין נמצא בתוקף יותר גדול. היה פעם בהתוועדות של סוף חודש ניסן, הרב דיבר מיימר, החודש הזה לוחם ראש חודשים. זאת אומרת, כל רגע בחודש ניסן, אפילו ברגעים האחרונים, עדיין מאיר כל העניין של ניסן. ניסן זה עניין של התערותא דלעילא. ניגלו עליהם מלך מלכה המלוכים. בשיחות הרב אומר, גם אם יהודי מרגיש שהוא נמצא רחוק מאוד, אבל בניסן הקדוש ברוך הוא מרומם, מגביה כל אחד, מאיזה מקום שהוא נמצא. רואה ככה סביכם, הקדוש ברוך הוא לוקח את כל אחד מאיזה מקום שהוא נמצא ומרומם ומגביה. אנחנו כל הזמן נזכרים, מזכירים לעצמנו את השליחות שהרב מדבר עלינו בנוגע לשליחות של הדור להביא את משיח. יש פה שני קווים. מצד אחד, הרב כל הזמן מדבר שלא נהיה בשעננות. שנים הרב דיבר על אילו שבשעננות, מתי שמשיח יבוא אז הוא יבוא. מצד שני, לחיות כל רגע ורגע בתנועה, שהנה הרגע הוא מגיע, עכשיו הוא מגיע, בשביל זה צריכים להיות יהודים מאוד מרומם, מאוד זך, שכל רגע שיהיה אצלו ברור, היום הוא מגיע, עכשיו הוא מגיע, לחיות עם זה בתנועה אמיתית, פנימית, נפשית, זה דבר שדורש מאיתנו עבודה, והלוואי שיהיה את זה מפעם לפעם, שככה האדם ידרוש מעצמו מפעם לפעם, שיחשוב על זה באמת עלי בדנפשי, לחשוב על זה בצורה נכונה ופנימית. אבל הלשון של הרב בשיחה היה שיהיו עקשנים. עקשנים הכוונה לומר שאדם מתעקש על עניין מסוים, שאת העניין הזה הוא לא מוכן לרדת מזה. אז יש עקשנות בכלל שאנשים מתעקשים, צריכים לזכור הדור שלנו הוא דור של הגאולה, וזה התפקיד שלנו וכו'. אבל את העקשנות הזו, כדי להוריד את זה למשהו של פועל ממש, צריך להתעקש על איזה דבר פרטי. וכל אחד מאיתנו בוחר איזה נקודה מסוימת, שאותו נקודה מבחינתו זה התעקשות שקשורה עם הגאולה. יש לו כל מה שהוא עושה כל יום, עבודת השם, אבל הוא לא מתעקש על זה. זה דברים שהוא עושה ומסתדר, הוא עושה זה יותר טוב, פחות טוב. יש דברים שמתעקשים בלשון שמובא בשיחות, אז זו יונית אנדרש, ככה ולא אחרת. איזה נקודה מסוימת שהוא מתעקש, ומבחינתו זה הקשנות מסוימת שמזכירה לו, למה אני מתעקש על הנקודה הזו? כי אני התפקיד שלי להביא את משיח. וזה נקודה שאני מתעקש. להיות בהקשנות כל היום, כל הזמן, זה עבודה של צדיקים גמורים. אבל להתעקש על דבר מסוים פרטי, שבדבר הזה אני מתעקש כי אני זוכר שהתפקיד שלי והשליחות שלנו להביא את משיח בפועל ממש. והרב אמר שימצאו עקשנים, אז אני מחפש איזה עניין מסוים שאני בזה אני מתעקש. יכול להיות כל מיני דוגמאות בעבודה הפרטית של כל אחד מאיתנו להתעקש. אצל אחד זה יכול להיות שברגעים בתפילה שהוא מגיע שמדובר על ירושלים, על בניין המקדוש, שחזנו ובני ירושלים, יש לו כוונה מיוחדת. הלובביץ' החסיד בדור שלנו, כל אחד יש לו כוונות משלו. אחד מכוון רפואנו, אחד מכוון בורך עולנו. דוגמה של חסיד הוא מתעקש, יש לו רגעים שבהם הוא מקמת את המצח, הוא חושב, הוא מתאמץ, הוא עוצם את העיניים. במילים האלו יש לו חיות מיוחדת. זה העקשנות שלו. בלישוס חוקיבינו כל היום, הוא מזכיר לעצמו את אותם דברים. זה דבר שכל אחד מאיתנו יכול להוריד לפועל ממש, שיהיו נקודות מסוימות ביום, אם זה בתפילה או בדברים אחרים, אבל דבר ראשון בתפילה, כי הרב דיבר בשיחה של חופכס ניסן, שצריכים לצוק מאמת, לבקש באמת. לבקש באמת, יש הרבה הזדמנויות ביום, שאנחנו מזכירים את ירושלים, עם ברכת המזון או במעין שלוש, או באמצע התפילה. אז יש דברים שאומרים שגרת הלשון. יש דברים שאדם בזה מנסה לשים יותר מחשבה. הוא אומר, רגע, הקטע הזה מה פירוש? פה אני צריך יותר לכוון. אבל לכוון לא כי צריך, כי זה מה שנדרש, וזה האמת ששכינתם בגלות ועם ישראל מחכה לגאולה כל כך הרבה זמן, והרבי מבקש את זה, אבל זה חודר בתוכו.
אז יש לו איזו נקודה מסוימת שהוא מתעקש בזה. על דרך זה בקף של תורה. הרי העניין של משיח כתוב שבזמן המשיח יהיה לדעת את השם בלבד. ומכיוון שיהיה לדעת את השם בלבד וזה יהיה עסק כל העולם כולו, אז במילא לא יהיה קינה, שנאה ותחרות. כלומר שזה הבא תליה. אם אנחנו מוצאים בעצמנו איזה רגע של קינה או שנאה, או חס ושלום דיבורים שלא מתאימים ליהודי שחי בימות המשיח, אז הפירוש שכרגע שכחנו מלדעת את השם בלבד. כרגע אנחנו נמצאים בדרגה יותר נמוכה. כי ברגע שאדם נמצא בלדעת את השם בלבד, ומול לאורץ דרס השם, אז הוא לועג לכל הקטנוניות הזה, הוא לועג לזה. זה אין לו תפיסת מקום לזה. עושים לעשות חשבונות, לנהל חשבונות עם זה ועם מישהו, כל מיני דברים שאדם מתכנן או חי באיזה עולם קטן, ברגע שהוא אומר, רגע, הרי אני יודע שהאמת היא שכל העניין זה לדעת את השם בלבד, ועל זה לומדים בחסידות, וזה כל העניין, וזה מה שיש משיח יבוא. כל העולם, הגויים והיהודים, יתעסקו בלדעת את השם בלבד. אנחנו נפגוש יהודים ברחוב ובסופר, וידברו על המיימר האחרון, על השיחה האחרונה, מה למדת היום, מה הרבי דיבר היום, זה יהיה התעסקות. כשאנשים מתעסקים בכאלו דברים, לא תמצא מתוך לימוד מיימר חסידס, שפתאום אנשים מתחילים לריב על מעמד או על כבוד, או על עוד כמה דברים קטנוניים, כי הוא אומר, אין לזה שום טעם, לא יכול להיות שאני כרגע למדתי מיימר, ואני חושב על זה, ואני חי עם זה, וזה לדעת את השם בלבד, ואני פתאום מתחיל לחשוב על דברים אחרים. הרב אומר לתרגל חיים של גאולה. מה זה לתרגל חיים של גאולה? שיהיה לך רגעים שלא יהיה לך לא קינה, לא שנאה ולא תחרות. שיהיה לך רגעים שכרגע אתה לדעת את השם בלבד. איך מתרגמים את זה בפועל? לדעת את השם בלבד. הרב דיבר פעם באחרון של פסח, שאצל הרבים ראינו שגם מתי שאמרו הם שייכים, המאמורים של האחרון של פסח היו מדברים על משיח שלא לפי המשך המאמרים. זאת אומרת, היה המשך שהרבא אמר, ושהגיע פסח, באחרון של פסח דיברו על משיח. הרבא אמר, מה ההוראה מזה אלינו? שיש רגעים בזמן שאדם צריך להתנתק מהכל, וללמוד משהו רק על הדעת את השם בלבד. כלומר, שיהיה לו רגעים כאלו, בדרך כלל אדם שלומד משהו, הוא לומד כי הוא מכין שיעור. אדם לומד כי הוא רוצה להעביר איזה תוכן. אבל לדעת משהו כי הוא רוצה כרגע להיות עם העניין. לדעת את השם בלבד. כמו שהרבי באדרונים אומר, אפילו לא בשביל לקיים מצוות, אלא פשוט לדעת, כי זה ההתעסקות, שיהיה עסק כל העולם לדעת את השם בלבד, זה לא רק כדי שנגיע לאיזה מצב אחר בעבודת השם, פשוט זה העניין, אדם נמצא במקום הזה ואין התעסקות אחרת. נו, בביאת המשיח כולנו נבין שכל המושג של דעת, כל המושג של שכל, זה רק כדי שנברא יוכל להכיר את בורו. היום אנחנו חושבים על עוד דברים בשכל, כי זה המציאות של העולם. ואז הרבי אמר בהתוועדות, שהכנה לביאת המשיח, היות ובביאת המשיח יהיה לדעת את השם בלבד, אז גם היום צריך שיהיה זמנים מסוימים, שבהם אתה לומד חסידות באופן כזה, שזה מנותק מהכל. פשוט להיות עם הקדוש ברוך הוא. אני לומד משהו כרגע פשוט כדי להיות איתו. כביכול אפילו לא בשביל העניין של עבודת השם. כביכול אני מחפש משהו לתקן, אני כרגע פשוט רוצה להיות איתו, ברור שאם אני איתו, אז אני לא נמצא במקומות אחרים, ולא נמצא בקינה ושנאה ותחרות, ולתרגל חיים של גאולה, וחשיבה של גאולה, ושההסתכלות על העולם ועל הסביבה, והמרץ והשמחה בעבודת השם, וההסתכלות החיובית, זה הכל מגיע כתוצאה מזה, כי ברגע שאדם יותר חי את הנקודות האלו, ועוד מאמר, ועוד עניין, ועוד עניין, שהוא חי עם זה, בדרך ממילא, אז הוא לועג לדברים אחרים, והוא לא מוצא שיחה בדברים האלו, זה לא מעניין אותו. להתעקש על זמנים ביום שחיים בימות המשיח. להתעקש על זה. זמנים שמדברים על הגאולה בתפילה ומכוונים, כי הרבי דיבר על אדמוסי. הרבי רוצה שיהיה זעקה של אדמוסי. זה יכול להיות בתוך התפילה, שבלישועוס חוקיבינו כל היום, יוד איניש בנפשי, אם רפואינו יותר נוגע או בורך עולינו, או לישועוס חוקיבינו. אז יש לו רגע שהוא מנסה יותר לכוון. זה התעקשות אחת. יש התעקשות שנייה פשוט, שהוא מתעקש כרגע שיהיה לו רגעים לדעת את השם. מה יהיה במות המשיח? אני אתעסק רק לדעת את השם. כל עסק העולם, כל העולם, גויים,
כולם יתעסקו בלדעת את השם. גם אני יש לי זמנים ביום, בשבוע, שאני כרגע מתעסק רק בלדעת את השם. אני כרגע חושב, לומד עניין, כמו שאני כבר בבית המקדש שומע כרגע את משיח מדבר, אני כרגע מתעסק. אם זה יהיה 10 דקות, 15 דקות, אבל יש התעקשות מסוימת לחיות באווירה של ימות המשיח. הרבי אמר לרב אליהו, צריכים לסחוב את הגאולה לתוך הגלות. מה הפירוש? זה נשמע פתגם כזה. הרב אמר, הגאולה עומדת על הפתח, צריכים לסחוב אותה לתוך הגלות. ואני יודעתי כוונת הדברים, תיקח את כל הדברים שאתה מדמיין את הגאולה, ותסחוב את זה לתוך המציאות שלך עכשיו. מה אתה מדמיין את הגאולה? שיהיה וסלחו ברחוב, או לא תהיה עם מיצרים של שטויות, של פרנסה. תחיה ככה ברחבות. תחשוב על כל יהודי טוב. תתעסק עם לימוד חסידות, לדעת השם. תסחוב עניינים של הגאולה, ותכניס אותם לתוך המציאות שלך. כביכול תכריח את עצמך לחיות בעידן של גאולה, אבל בעידן של גאולה אמיתי. מה זה עידן של גאולה? כמו שהרמב"ם כותב, תיקח את זה, תכניס לחיים שלך. זה עבודה לא פשוטה, כי אנחנו הרי חושבים על עצמנו, וחיים עם עצמנו, וכל אחד חושב מה יהיה לי, ומה יצא לי, ומה מדברים עליי, ואיך אני ארוויח, ואיך זה. ולקחת עידן של גאולה, לסחוב לתוך הגלות, שיגיע גאולה זה כבר לא יהיה קונץ, אז זה גאולה. אבל היום לסחוב לתוך הגלות גאולה, זאת אומרת לחיות עדיין בקצה של הגלות, כי זה רצון השם ברגע עכשווי, הרגע שעבר, ומצד שני, אבל אני מצד עצמי כבר סוחב את הגאולה לתוך הגלות. זה עבודה פנימית, זה מה שהרב אמר לצאת מהגלות הפנימית. לחיים, לחיים, כל אחד שימצא בעצמו איזה רגע של התעקשות. אז זו יונית אנדרש, בנקודה מסוימת. אי אפשר להיות תקשנים 24 שעות ביממה, זה דרגה של צדיקים. אבל אפשר שיהיה דברים, עכשיו אני מתעקש על איזה עניין שקשור עם משיח, בעבודה הפרטית שלי, בעניינים הפרטיים שלי. אני מתעקש איזה סממן של משיח, שכבר אני מדמיין איך נראה שמשיח יבוא, אני כרגע מתעקש להיות שם, לחיות עם הנקודה הזאת. לחיים, לחיים, היום זה ראש חודש אייר, הרבי התוועד בראש חודש אייר כמה פעמים, וטוב שלמדי היה התוועדות מיוחדת שהרבי נטל ידיים, ואחר כך אמר לשיר אנו עבדו, והרבי ידוע הסיפור, הרבי בלבל אז את הפרזידנט של ארצות הברית, ונמצאים בהתחלה של החונה של לכתחילה הריבר, הגאולה תגיע לכתחילה הריבר. אנחנו עושים הרבה, אבל כל מה שאנחנו עושים, סוף כל סוף זה יגיע בדרגה של ניסן, של ניגלו עליהם, וזה יהיה מלמעלה למטו, אבל מלמעלה רוצים שאנחנו עוד שנייה נעשה עוד משהו, והסוף של הגלות צריכה להיות גם בשמחו וטוב לבוב. עם כל הקשיים, צריך להיות בשמחו וטוב לבוב לעשות את הדברים, כי ככה מלמעלה רוצים, בלי שאלות. אז ברגע החשבי, תהיה בשמחה, תהיה בביטחון, תבקש, תדרוש, תתעקש, תשתדל. מלמעלה רואים את העשייה שלנו, ובטח ישמעו את זה, ונזכה בעזרת השם לראות את הפלויס בקויל. שנס השמיט, שבס להווה, 120 שנה של הרבה, סיום ושלמו של האבוידה, לראות את הדברים למטה מסורת תפוחים. לחיים, לחיים.